קוראים לי סנה, סנה אבן ברי, אני עורכת דין, אני אחראית על תחום זכויות האוכלוסייה הערבית הבדואית בנגב, אני עובדת באגודה לזכויות האזרח, אני באר שבעית במקור, חייתי רוב השנים בבאר שבע, היום אני מתגוררת בחיפה, ובתיכון למדתי בבית ספר יהודי, ואני חושבת שהשאלות של זהות, של המקום שלי בתור ערבייה במדינה הזאת, התחילו כבר בגיל הזה, התחילו כבר בשלב הזה. כמובן ברקע תמיד יש את האירועים הפוליטיים שמובילים לתוך ויכוחים בתוך המסגרת של בית הספר, מה שאילץ אותי להתמודד כבר מגיל קטן עם שאלות של המקום שלי, של זכויות, של איפה אני נמצאת בתוך המכלול הזה ואיך אני מתמודדת עם הדברים האלה. אני חושבת שכל העניין של הזכויות, כל העניין של זכויות אדם בפרט, תמיד עניין אותי ואתגר אותי ותמיד שאפתי לאתגר בעצם את כל מי שסביבי, וחשבתי שללמוד משפטים זה יכול להיות כלי מעולה מתוך העניין הפוליטי האישי שלי, מתוך המקום שאני גדלתי בו. אני חושבת שלא יהיה באמת ניתן להתקדם בלי הכרה בנרטיב של האחר, בלי הכרה בהיסטוריה שלנו, בעוול שנגרם לנו ובסיפור האישי שלנו, של העם הזה. ואני חושבת שזה בעצם הצעד הראשון בשביל לנסות ובכלל לחשוב על איזשהו שיח משותף. אני חושבת שההכרה בכאב של האחר זה בעצם הצעד הראשון שצריך לקחת. כאן, מאחורי הגדרות האלו, במקום מבודד ורחוק מהעין, נמצא כפר הנוער קדמה. 87 בני נוער גרים בפנימיית הכפר, לאחר שהוצאו מביתם על ידי משרד הרווחה או על פי צו בית משפט בשל מעשי עבריינות. הם נערים ונערות בגילי 13-18 המוגדרים נוער בסיכון, שקדמה היא התחנה השיקומית האחרונה עבורם. במידה ולא השתלבו בה, התחנה הבאה תהיה מוסד סגור או כלא אופק. החיים השנים שיעשה הנוער בתוך כותלי הכפר מבטיחים לו יציאה טובה לחיים. חבר קיבל מכות, באנו לעזור, וככה זה יצא. מה יצא? שאנחנו הצלחנו, הם יוצאים. הם ראו שהם לא מצליחים את זה, אז הם דקו אל. מה היה קורה אם הייתם נשאר שם? לא יצא מני בן אדם, הייתי לא מסיים את זה. אני יודע שלא הייתי מסיים את 12 שנות לימוד. אני לא מרגיש פה על צו, כאילו אני מוכרח להיות פה, או כי קופים עליי להיות פה. אני רוצה להיות פה כי אני להיות במקום. תשמעי, אמא שלי הייתה פה לפני 20 שנה. היא הייתה פה חניכה. באתי להשלים את המורשת שלה. משה ושלב הגיעו לקדמה בצו בית משפט, וכיום הם עוברים תהליך שיקומי טיפולי. כמו יתר החניכים, הם לומדים בפנימייה לימודים תיכוניים ומקבלים הכשרה מקצועית. אנחנו רק לומדים, כאילו, חורשים על לימודים. כל הפנימייה הזאת רוצה שכל מי שנמצא בה ויוצא ממנה, צריך לצאת עם בוגרות מלאה. למרות הישגיו המרשימים של משה בלימודים, רוב בוגרי פנימיות חסות אינם יוצאים עם תעודת בגרות מלאה ומוצאים את עצמם בגיל 22 חסרי יציבות תעסוקתית. הרבה מהבוגרים שלנו שמסיימים פה נתקלים בתקרת זכוכית כי אין להם קשרים, המעגלים החברתיים שלהם הם מוגבלים אל תוך העולם של השכונה. ילד מתקדם צעד אחד, חוזר הביתה ומה שהוא רואה בקהילה זה רואה דברים אחרים ואז זה מכניס אותו לאיזשהו ייאוש, הוא לא יודע להחזיק את המורכבות הזאת, המציאות היא מורכבת. נשאלת השאלה, מדוע המדינה בוחרת שנים על גבי שנים להוציא ילדים לפנימיות חסות, כשהתוצאות אינן משביעות רצון? פרופסור אסתר הרצוג, מייסדת עמותת זכויות ילדים והורים, טוענת שדווקא השארת ילדים ונוער במסגרת הקהילה, תקנה להם סיכוי טוב יותר להשתלב בחברה. אם יש לך נערים, נוער עבריין, ואת רוצה כן לתת לו צ'אנס אמיתי, אז כן, תשלבי אותו במסגרות כאלה שהן מסגרות עם גישה חינוכית, גישה חברתית, שהם יכולים להיות שם ילדים אחרים, ולא להיות בתוך אותו גרעין עצמו של אותם ילדים שגם הוא מתויג כמותם. אם את
תכניסי את כל התקציבים המאוד נדיבים שמושקעים בכפרי נוער, שמושקעים בכל מיני מסגרות מיוחדות, בתוך הקהילה. אני חושבת שהמציאות הייתה נראית אחרת לגמרי. זו סיסמה קצת להגיד שהקהילה יכולה. אם הילד נמצא בקהילה וממשיך לעשן סמים, הוא לא יכול לחיות חיים כפולים. אז או שהוא יפסיק, או שהוא יתמכר, ואז מתי שהוא ירים ידיים. צריך להיות מספיק הוגן מקצועי ולהגיד, אוקיי, יש ילדים שהקהילה והכלים של הקהילה טובים, ויש ילדים שלא. הילדים שלנו לא הצליחו, לפחות בקדמה היה להם קשה להשתלב בקהילה. כדי להתמודד עם הקשיים בחוץ, הקימו בקדמה בית בוגרים המספק דיור חינם לבוגרים שרוצים לימודי המשך או הכוונה מקצועית. אך רק בודדים חוזרים לבית הבוגרים. רוב החניכים מתמודדים עם חזרה לשכונות המצוקה. יש לי כמה חברים, חלקם מצאו את עצמם בבתי סוהר, חלקם מצאו את עצמם ברחובות. בפנימיה שעוטפים אותך ומכילים אותך פה, אתה יוצא החוצה ואתה יוצא לעולם קשה מאוד. ואם אין לך משפחה שתומכת בך במשפחה וזה בסיס מאוד מאוד חזק, אז החיים גדולים עליך. הניתוק מהשכונות שלהם, הסביבה שלהם, את מעבירה אותם, מוציאה אותם מן הפח אל הפחת. את למעשה מייצרת בדיוק את אותה מציאות שהופכת את המקום לחממה לפשיעה ועבריינות. פה אנחנו לא, פה זה לא כמו בחוץ, אנחנו לומדים איך לשלוט על הכעסים שלנו, איך לפתור את הכעסים, לא באלימות, לפתור אותם במילים, בשיחות. בשכונות את לא תראי מה שאת רואה פה. למה אני מתכוון? מעטפת של עובד סוציאלי, מעטפת של קצינת מבחן שאת דואגים שהיא תגיע לפה. זה אנשים יושבים ורואים אותו. כשאת שואלת את הילד למה עשית את מה שעשית, הרבה פעמים היא לא ראו אותי. וכשיושבים ורואים אותו, זה נראה אחרת. אז מדוע המדינה אינה משקיעה בקהילות משאבים דומים לאלו שהיא משקיעה בפנימיות וכפרי הנוער הייחודיים? רצים פה סכומי עתק, מיליארדים בכל הסיפור של המוסדות. יש פה יחסית לא נורא הרבה ילדים. אז זה סכומים, סכומים ענקיים, וזה נכשל. למה זה ממשיך בכל זאת? כי יש פה מספיק גורמים שמרוויחים מזה. למשה ושלב לא היו חלומות כשהגיעו לכפר. הם היו עסוקים בלשרוד את היום-יום בשכונה. כיום, כעבור שנה בכפר, הם חושבים על העתיד. יש לך חלום? להיות טייס. החלום שלי, להגיע קודם כל לצבא. לסיים פה 12 שנות לימוד. ותעודת בוגרות. להיות במג"ב. של תושבים ערבים ויהודים שחיים ביחד ביחסי שכנות וחברות ומגיע לפה גורם שהוא בא במטרה לא להשתלב איתנו. זה יהוד יפו גזעני שאף אחד לא ערבי ולא יהודי שפוי לא מוכן לקבל אותו. הם הכניסו פה עשרות מסרונים, יש פה בחורי ישיבה שבאים, באמת של הישיבה של הרב מלי, באים לכאן, יושנים, אנחנו מכירים אותם מעטרת כהנים, אנחנו מכירים מה הם עושים במזרח ירושלים, אנחנו יודעים מה הם עושים בהתנחלויות, אנחנו יודעים כמה האנשים האלה הם אנטי וקיצוניים, זה לא משנה. ואנחנו פה כולנו, יהודים וערבים ביחד, נוצרים, מוסלמים ויהודים, נגד הדבר הזה. אני אעלה שאילתה בעניין, ואני רוצה לראות מה יש לראש העיר להגיד בעניין הזה. הוא ראש העיר של כולנו, נכון? ואני מקווה שיהיו לו תשובות ענייניות לגבי האידיאולוגיה המתנחלת הזו שזוחלת אל תוך השכונות הערביות ביפו. הקבוצה הזאת שבאה לכאן להתנחל בלב יפו, שהמטרה שלה זה להפוך את יפו לחברון ולעוד סילואן, זה אומר להסתובב עם נשק, זה אומר שהנשק הזה גם יכול לפגוע. וזה שיא השיאים של הניסיונות המתמשכים כבר למעלה מ-20 שנה של לייהד את יפו. פשוט עברו מתהליך איטי, תהליך שקט, לתהליך אלים. לא ניתן לפגוע בקהילה שלנו. ערבים ויהודים אומרים עד כאן.
שכונה בכל רחוב, מותר גם לנו לב! על המשטרה ששיחקה בנו באצבע הקטנה שלה. אני כועסת על בג"ץ שבמקום להגיד למשטרה שהתפקיד שלה זה להגן על האזרחים פה, הוא גרם לנו להידחק הצידה. אי אפשר לדבר על דמוקרטיה, על שוויון, על חופש הביטוי ולא לאפשר לכם לצעוד. זה לא בא בחשבון. אם הרב הראשי של באר שבע קורא להדבקים בהמות, אז מועבר המסר שאנחנו פחות שווים מהטרוסקסואלים, שיש בנו מום מסוים, מחלה שצריך לרפא. חשוב לנו לעמוד כאן על הבמה הזו ולקרוא לראש העיר, אבל לא רק לראש העיר, גם לראש ממשלת ישראל, מר בנימין נתניהו. הקהילה בישראל היא חזקה. הקהילה בישראל תדאג לשים את עניינה על סדר היום הציבורי כל פעם מחדש עד שתתעורר. הביטחון האישי שלנו בידיים שלך. אנחנו אזרחים ואזרחיות משלמי מיסים. מגיע לנו שוויון זכויות. אנחנו פה כדי להישאר, אנחנו פה כדי להילחם, אנחנו פה כדי להגיד אנחנו כאן. נתחיל מזה שהתקשורת ממש לא לבד. בואו נלך לכנסת. היה שר בישראל ולפני זה היה חבר כנסת, איש, ולפני זה הוא היה עיתונאי בשם אורי אורבך, וזמן מה אחרי שהוא נהיה חבר כנסת די טרי, יום אחד אנחנו מדברים והוא אומר לי תשמע, הוא מספר לי שהוא קיבל איזו עבודה שמישהו הכין על כמויות הסוכר שיש במשקאות ובחטיפים ובממתקים למיניהם, והוא היה מזועזע והוא אמר אני הולך להגיש הצעת חוק שבה על כל אריזה של מוצר מזון מתועס יהיה איור, לא מספר, איור של מספר כפיות הסוכר שיש באותו מוצר, לא ב-100 גרם, לא ב-100 מיליגרם, לא בקילו, לא פחממות, כמה כפיות סוכר יש בדבר הזה שאתם עכשיו הולכים לשתות או לאכול. אמרתי לו, אורי יקירי, שיהיה לך בהצלחה. אני... מה? בוודאי שלא. גם היום אגב מדברים, בוודאי שלא, גם היום מדברים על זה שמתי שאולי זה יקרה, יש... בקיצור זה מתגלגל בהמון ורסיות כבר כמה שנים וזה, אבל כמובן שהכוחות הגדולים והרבים והשונים היו חזקים, הלובי והאינטרסים והח"כים שמופעלים היו חזקים מהמוטיבציות הבאמת... שאלה טובה, האם זה חשוב לצורך העניין? לדעתי לא. הדבר השני הוא שלתעשייה, לחלקים ממנה כמובן, יש קשר הדוק עם המומחים. אני למשל כעיתונאי פרסמתי לפני, מה זה היה, 5 שנים, עוד כשעבדתי במעריב, אני חושב שעדיין כשנוחי דנקנר היה בעלים, כן, גם זה היה לנו. פרסמתי, נתקלתי יום אחד בקטע שבו, במצב שבו עמותת הדיאטניות, עתיד, דף הבית שלה והאתר שלה, היו סוג של פרסומת ושטאפ לכל דבר עם המחלבות הגדולות. ואחרי זה, ועכשיו באופן, גם באופן טבעי אגב, בעולם שבו אנחנו חיים, זה לא אומר שכל רופא כזה הוא משהו לא בסדר, הוא מושחת בכך, או כל דיאטנית או תזונאית, או... זה... אבל רבים מהאנשים, מהמומחים, מאנשי המדע והרפואה, עובדים עם התעשייה באופנים כאלה ואחרים, ואחרי זה, שחלקם אגב באמת לגיטימיים, אני לא אומר את זה בשביל הפרוטוקול,
אבל אחרי זה כשאתה כעיתונאי נסמך עליהם כמקור מידע וסמכות בלעדית, ואתה שומע בקלומים כמו חייבים שלושה מוצרי חלב ביום ועוד כל מיני דברים כאלה, ואז אתה בודק ואתה רואה עם מי האיש עובד ומי מממן אותו וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, יש לך בעיה מקצועית, כי אתה לפני כשאתה מראיין מישהו על בעיות אורתופדיות ואתה מחפש אורתופד מומחה, אני מקרה לא מראיין, אבל רן רזניק מראיין הרבה על בעיות אורתופדיות, ומחפש מומחה, אתה יוצא מנקודת הנחה שהמומחה לפניך, הוא ידבר נטו על בעיות אורתופדיות, אבל פה יש אג'נדה, ואם אתה צריך להתחיל לחפור על כל איש מדע ועל כל איש מקצוע ועל כל איש רפואה, בעצם מה עומד מאחוריו, או איזה חבילה של אינטרסים עומד מאחוריו, ויש לעיתונאי קושי לא מבוטל. לא מזמן אגב, נתקלתי בנשלח למיילים של עיתונאים רבים, אני אחד מהם, אני מניח זה עיתונאים רבים, סקר לקראת שבועות, ירידה דרמטית במספר הטבעונים בישראל, או מספר נורא קטן של טבעונים בישראל, מה? בסדר, אני אומר, סקר, לא יודע מה הנתון האמיתי, יש על זה ויכוח, אני גם מרגיש את העלייה, אני חושב שזה, אבל עזוב. ואז אני מסתכל, מי עשה את הסקר, מי שלח את ההודעה? עמותת חסד וצדקה. עמותה שעוסקת, באמת עושה עבודת קודש, שמחלקת אוכל לעניים. ואז אני שואל את עצמי, רבק, מה לעמותה שעושה חסד וצדקה ומחלקת אוכל לעניים לחג ולסקר עם אנשים יותר אוהבים בשר או מוצרי חלב או טבעונות, וגם סקר כזה יכול לעלות כסף, אמור לעלות, מישהו משלם לסוקר. ואז אני בודק ואני מגלה שאותה עמותה, חלק גדול מהמזון שהיא מחלקת זה מעדני חלב של חלק מהמחלבות הגדולות. אז אני תוהה מה הקשר בין א' לג'. זאת אומרת, יש פה... עכשיו... מה? כן, לא, הם מחלקים וזה, אבל אותי, אני שאלתי את עצמי, מה זה שהם מחלקים מעדני חלב וכן הלאה לאוכלוסיות מוחלשות, בסדר, זה דיון אחד, אבל אני שאלתי את עצמי, מה המוטיבציה של מה לעמותה כזאת ולסקר על טבעונות ואכילת בשר בישראל? וכנראה היה מישהו שהניע את המהלך הזה מאחורי הקלעים ולא רצה להיות חתום עליו, אלא שיהיה צד שלישי חתום עליו, שהוא לכאורה נקי ונטול אינטרסים. ואני רוצה להגיד לכם עוד משהו. אני... כשאומרים לי, כשמבקרים באוזניי את התקשורת הישראלית, וזה קורה לא מעט, אתם העיתונאים, התקשורת עוינת, אז כל מה שאומרים על התקשורת הישראלית, אני אומר, חבר'ה, אני כבר כתבתי את זה לפני 10 שנים, כי אני הייתי מבקר התקשורת של הארץ בין 99 ל-2004, ותחת הכובע הזה, אני רוצה להגיד שלפעמים השימוש בלחץ, או לחצים מבחוץ, התערבויות זרות, הוא סתם תירוץ לעבודה עיתונאית רשלנית והצלה, כי גם זה קורה הרבה מאוד. אני הרבה מאוד פעמים רואה ידיעות דוברות ויחצנות של תאגידי מזון, כמו אגב גם בתחומים אחרים במשק, אבל התכנסנו כדי לדבר על אוכל, שהופכים מפורסמים בעיתונים, באתרים, בכלי תקשורת, אחד לאחד, כידיעה, רק החתימה של היחצן התחלפה בחתימה של העיתונאי. שוב, זה קורה לא רק בתחום הזה, אבל בתחום הזה, תרתי משמע, יש לא מעט תקציבים שמיועדים להאכיל את העיתונאים בכפית, ואם העיתונאים לא עושים עבודה עיתונאית, אלא עושים העבודה של copy-paste, אז ככה זה גם נראה וזה קורה יותר מדי. זה נכון שלא מעט, זה אגב גובר, הולך וגובר בשנים האחרונות, לא מעט מזה, זה תוצאה של קשיים אובייקטיביים של התקשורת, של מחסור בכוח אדם, של רדיפה מטורפת אחרי הדדליין האינטרנטי שמתחדש כל 5 דקות, בניגוד לפעם שהיה הדדליין פעם ביממה. וככל שלתקשורת יש פחות זמן, פחות כוח אדם, פחות יכולת מקצועית לבדוק את התכנים, לסנן אותם ולעשות עבודה עיתונאית עצמאית, ככה היא יותר הופכת בעצם לקלט שלוקח מה שמאכיל אותו ומאכיל את זה ובעצם מתווך את זה לציבור. יש עוד משהו בתחום האוכל, אוכל סלש בריאות, בקשר בלינקג' הזה. בעיניי יש משמעות ללחץ ציבורי, או לפחות לחץ שהעיתונאים מרגישים אותו, מדמיינים אותו או חווים אותו,
ואני מתכוון ללחץ, ללחץ שגורם לצנזורה עצמית, אני מתכוון ללחץ שגורם לעיתונאים להרגיש שהם לא רוצים להיות הפארטי פופרס, מחרבי המסיבות. כלומר, אנחנו נמצאים בתקופה מבלבלת שבה יש שני וקטורים הפוכים פועלים. מצד אחד, יותר ויותר חלקים בציבור מתעניינים בקשר בין אוכל לבריאות, מודעים לו, דורשים מידע, מחפשים אותו בתקשורת, לא במקרה יש תוכניות תחקירים ויותר ויותר עשייה עיתונאית בכיוון. מצד שני, ככל שהמגמה הזאת גוברת, המודעות הבריאותית והדרישה לזה גוברת, ככה יש גם את תנועת הנגד הטבעית שאומרת, תצאו לי מהצלחת, תפסיקו להתערב לי במה שאני אוכל, אל תגידו לי מה להאכיל את הילדים שלי, וכולנו גם מכירים את הסלוגן, ממילא כולם מתים בסוף. וזה נכון אגב, ככל שאני יודע. והעיתונאים לא מתלהבים הרבה פעמים להיות בצד הזה שמטיף ושמתעקש לספר את האמת, למי שלא תמיד מתעניינים בה ומדים לשמוע אותה. זאת אומרת, אם העגל לא תמיד משתגע על הלינוק, אז אומר לעצמו העיתונאי, אז למה שאני אעניק? אז אני אתן, מה רוצים? אז אני אעשה עוד פעם סבב אייטמים ממוחזרים על מנגל לקראת יום העצמאות. אוקיי? על האש לקראת יום העצמאות. אבל מה לעשות? תפקידה של העיתונות האמיתי, המקורי, זה שלפעמים אנחנו נוטים להתרחק ממנו, הוא לא להיות נחמדה ולא לשרת ולא לשמוע, לא להשמיע את מה שרוצים להשמיע, לא התאגידים, אבל גם לא הקוראים והצופים. תפקידה לומר את האמת. ואם האמת היא שהרגלי אכילה של הרבה ילדים בישראל גורמים לזה שבגיל צעיר הם צריכים להזריק לעצמם אינסולין, ובהמשך החיים הם יחיו על תרופות ועל מחלות, אז כן, החובה שלנו היא להגיד את זה, גם אם יש כאלה שלא משתגעים, שנמאס להם לשמוע את זה. מילה למשרד הבריאות וכל ההתרחשויות שקורות בזמן האחרון, התשדירים, נאום המקדונלדס של השר וכן הלאה. אז קודם כל צריך להגיד, באמת לראשונה אחרי עשרות שנים ובאיחור ניכר בעיניי, משרד הבריאות מתחיל להשמיע קולות של רגולטור, של דאגה אמיתית לאינטרס הבריאות, הציבורי והבריאותי. אבל, וזה בסדר, וזה טוב, וזה מרענן, אבל זה מעט מדי, אני מקווה שזה לא מאוחר מדי, וזה בעיקר תרתי משמע חלבי מדי. התשדירים של משרד הבריאות שהופסקו, הסבב השני שלהם עכשיו נחתך באיבה, נחתך באיבו, הם חיוניים, משום שבניגוד לרושם שמנסה תעשיית המזון ליצור של אנחנו תחת מתקפה, חברים, רוב הזמן הציבור תחת מתקפה. הילדים שלי מהבוקר עד הלילה תחת מתקפת פרסומות, בכל מקום ומכל כיוון. אז אם יש משרד ממשלתי שסוף סוף הרים את הכפפה ויצא למתקפת נגד, חלושה, מתקפת מגננה כזאת, ראשונית, בסיסית, חיונית, אז בעיניי זה היה צריך להיות הרבה יותר, וזה לא, וכדי שהמשחק יהיה הוגן, צריכים להיות שני שחקנים על המגרש, ומכיוון שהמלפפון לא יצא לקמפיין בשם עצמו, אין לו את התקציבים והמודעות, משרד הבריאות הוא זה שצריך לעשות את העבודה בשביל כולנו, והוא כאילו עושה קולות של בכיוון, אבל הוא צריך לעשות את זה הרבה הרבה יותר. בכל זאת משהו על לחצים, אני רוצה להגיד משהו על תביעות דיבה ואיומים בתביעות דיבה. זה כלי לגיטימי במגרש המשפטי במדינה דמוקרטית, וכשעיתונאי מפשל או כלי תקשורת מוסר עובדה, מידע לא מדויק, זכותו של כל אחד כולל תאגיד מזון גדול לתבוע אותו. אבל הבעיה היא שתביעות הרתעה, מה שנקרא סלאפ, הרבה יותר אפקטיביות כשהתקשורת ענייה וכשהעיתונאים עניים, חסרי ביטחון תעסוקתי, חלקם עצמאים, עובדי קבלן, אנחנו אוהבים לקרוא לזה פרילנס, אבל תכלס עובדי קבלן, כשאין להם גב מערכתי, משפטי, כלכלי, ואו אז אפילו איום בתביעת דיבה יכול להיות, יכול בעצם לקטול תחקיר או כתבה או עבודה הרבה לפני שהם פורסמו בכלל, ומישהו היה צריך לבחון את השאלה אם יש פה בכלל עניין לדיבייט משפטי.
לכן תקשורת חזקה, מבוססת וביטחון תעסוקתי לעיתונאים, זה לא אינטרס ציבורי שלי כעיתונאי, זה גם. זה לא אינטרס אישי שלי, זה אינטרס ציבורי של כולנו כדי שאותה תקשורת תוכל לעשות את העבודה. זה אגב, ועל רקע הימים שבהם אנחנו נמצאים של סגירת רשות השידור, שזה קורה עוד 7 דקות בערך, והקמת תאגיד השידור הציבורי, שאני באמת מקווה, באמת, שהוא יהיה עצמאי, חזק, מקצועי ורציני, אז זה אנחנו, זה רק מדגיש, את חשיבות התקשורת הציבורית, ופה אני אגיד משהו על מקום העבודה שלי, גלי צהל, שכן, אני מסכים, אני מניח עם רובכם, וזה לא סוד שבמדינה דמוקרטית שפויה אין מקום לתחנת תקשורת, תחנת רדיו צבאית, אבל מכיוון שישראל היא לא מדינה שפויה, ויש גם שואלים עד כמה היא דמוקרטית, אבל היא כן, אני מקווה, אני חושב שבמצב הנוכחי, היום, במציאות הריאלית האמיתית בשטח, גלי צהל היא נכס של תקשורת חופשית, בוודאי בנושאים שאנחנו מדברים עליהם כרגע, באופן מוחלט. 8 שנים אני משדר את יהיה בסדר בגלי צהל, התאמתנו, תחקרנו, פרסמנו על כל תאגידי המזון, חברות הביטוח הגדולות, שלא לדבר משרדי ממשלה, עיריות, חברת חשמל, חברות האוטובוסים, just name it, כל הגופים החזקים במשק הפרטיים והציבוריים, ומעולם, אבל מעולם, וזה כולל כבר לדעתי 3 עורכים ראשיים, הקוראים בגלץ מפקדים, לא קיבלנו ולו ברמיזה, תרדו ממישהו, תעזבו מישהו, אל תתעסקו עם מישהו, חופש מוחלט. ודבר כזה ברור לי היום שבתקשורת המסחרית זה נכס שהסיכוי לקבל אותו הוא די זעום. אני מסיים, נכון, באמירה בסדר, אז הנה אני אצל את הדקה האחרונה כדי להגיד שכעיתונאי שעוסק בנושאי סביבה, אז הרבה פעמים עולה הקבלה הזאת של הדילמות של העיתונאי מול ושל הרגולטור, אגב, מול מפעלים גדולים, התעשייה הכבדה, לצורך העניין, מדברים הרבה היום על מפרץ חיפה, על בזן וכן הלאה, לעומת ההתנהלות מול תעשיית המזון. ופה אני אגיד לכם, ואני מוכרח להגיד שלתעשייה הכבדה, רוב הזמן, יש דימוי הרבה יותר גרוע. היא סובלת מדימוי מאוד מאוד קשה, שקשה לה מאוד להתמודד איתו, הרבה פעמים בצדק, לפעמים לא. ופה אני רוצה להגיד לכם שכשמסתכלים באופן משקי, ציבורי וגם תקשורתי וממשלתי, בעיניי יש הבדלים מסוימים שהם דווקא משחקים לטובת התעשייה הכבדה, אני מסיים, התעשייה הכבדה, אחי, זה משפט אחרון, כי בזן אפשר להגיד עליה המון דברים, אבל אם מחר היא תיסגר, לא יהיה לנו דלק. כלומר, בתי זיקוק הם חיוניים, כל עוד כל המכוניות שלנו נוסעות על מימן ושושנים, הם חיוניים, ואז הדיון הוא איך לדאוג שהם יעבדו בצורה המיטבית, הכי פחות מזהמת, וכו' וכו' וכו'. אם קוקה קולה תיסגר מחר, שום נזק לא ייגרם לציבור הישראלי. אולי דווקא להפך. אז זה המשפט שלי. תודה.